יופיו אתה מרגיש שהשם אותך אוהב ומזה אתה מתחזק לבקש להתקרב בלב בוער בלהבת אש קודש שופך ממך כמה אם לא חפני השם פונה לרחמים ומרחם Thank you.
חי עכשיו הייעוץ מקרסם לך בפנים נמצאת במשבר זהות בחיים לא יודעת לבחור, רוצה לגמור בא לך לצרוח אל איש לעזור זו טעות תקשיבי עכשיו, בשנייה יכולה לשנות המצב יש לך כוח עצום לעמוד ולקום תאמיני בעצמך, זה סוד הקיום יש לך פן לפעול, יש שמועות לדבר עם הבורא זה תלך לעוד תסתכלי על עצמך ותראי היופי שלך זה אור אלוקי אחותי יש לך כוח אדיר רק טוב לראות את עצמך להכיר יש לך פן לדבר את הכל לספר לבקש מהשם שתמיד עוזר ואם תנסי להתראי שמור השם איתך הוא רוצה לעזור תמיד
שיש הרבה יותר יותר מדהים מכל הגיהנום הזה שאתה קורא לו אחר.